שלום לכולן ושלום לכולם וברוכים הבאים וברוכות הבאות לתוכנית ללא צנזורה התוכנית שפורצת דרך במדיה הטלוויזיונית הישראלית תוכנית שמאפשרת לכל מיני אנשים מעניינים לבוא ולדבר ולהסביר ולהעביר אינפורמציה שלא בהכרח תקבל מקום בכל מיני ערוצי תקשורת ממסדיים אנחנו התקשורת החדשה ואנחנו עושים כל מיני תוכניות חדשות כמו תוכניות פרשנות מעבר לתוכניות הקלאסיות של הרעיונות שאני עושה אחד על אחד עכשיו אנחנו עושים תוכנית חדשה של פרשנות שאני מביא פרשן שמפרש כל מיני כתבות מעיתונים עיתונים ממסדיים ואחרים וככה אנחנו נותנים את הפרספקטיבה הלא ממסדית לכל מיני פרשות ועניינים אקטואליים שקורים. עוד דבר שאנחנו עושים בללא צנזורה זה אני גם יוצא מהאולפן לפעמים, וכבר מראיין אנשים בכל מיני מקומות אצלהם בבתים או בלשכות, בקרוב תראו על מה אני מדבר. ועוד דבר שאנחנו התחלנו לאחרונה זה לתת לאנשים אחרים לראיין בללא צנזורה, ואני רוצה לקחת את ה... הזדמנות הזאת ולפנות לכל מי שמאמין שהוא יודע לראיין או יודעת לראיין ויש, ויש לה את זה והיה ויש לכם שלושה מרואיינים שאתם כבר יכולים לראיין אז בבקשה תפנו אליי במייל שתכף אני אראה לכם אותו ותגידו מיכאל יש לי שלושה מרואיינים ואני רוצה לראיין או רוצה לראיין ואז אני אבדוק אם אתם כשירים לעניין ואתם תראיינו בעצמכם בלא צנזורה וככה נוכל שוב להביא בגדול את המדיה החדשה שלא רק אני אשב פה ואראיין אבל עשרות ומאות אנשים יראיינו כי ככה תיראה המדיה החדשה מעולה כמובן שאני בונה על התמיכה שלכם והתמיכה היא מאוד מוערכת ובאופן כללי בכל, בכל דף או בכל, בכל רעיון, דוגמה הרעיון הזה באתר, בכל רעיון יש מתחת את הקישור הזה, תמיכה בנו, אפשר ללחוץ על זה. ואז נפתח הדף של התמיכה ואפשר לתמוך בכרטיס אשראי, בביט, בפייבוקס, בהעברה בנקאית וכן הלאה. אז אני מאוד מאוד שמח על כך ומודה לכל מי שיכולה או יכול לעזור לי בצורה הזאת. תודה רבה. וגם חשוב מאוד שכל מי שצופה בנו ועוד לא יצטרף לקבוצת הטלגרם, שיצטרף מיד. We are free TV בטלגרם מילה אחת. בלי מקפים, בלי פסיקים, בלי כלום, we are free TV בטלגרם, תצטרפו וככה תקבלו קישור לכל רעיון, ואם אין לכם טלגרם אתם יכולים להצטרף לקבוצת ההפצה במייל, זה בגוגל לחפש we are free.tv, למצוא את האתר שלנו, ולמעלה יש הצטרפות, אפשר להצטרף במייל ולקבל מייל עם כל רעיון חדש, והכי חשוב, תפיצו את הרעיון הזה בכל מקום אפשרי על גבי הארץ השטוחה. או העגולה שלנו. תודה רבה, והרעיון של היום, רעיון מיוחד במינו, עם אדם מיוחד במינו, שכולכם מכירים, וגם כולכן, האדון סדי בן שטרית, והוא אבא ואזרח מודאג. שם הרעיון של מי החיים האלו לעזאזל. אנחנו הולכים לדבר על מחאה בישראל, המציאות במדינה. קורונה ומוסדות הממשל, מה השתנה אחרי ביבי ועוד דברים חשובים. אם כן, שלום לך, סעדי בן שטרית! מה שלומך? אהלן, אהלן, בסדר גמור, יחסית, אתה יודע. טוב, ביבי הלך, אתה יכול להיות רגוע. יחסית לטירוף שהולך פה, בסדר. למה? מה זאת אומרת? עדיין לא יורים בנו, אז הכל בסדר. לא יורים בנו, אוקיי. עדיין עדיין לא יורים עדיין, אוקיי. אז עדיין אתה יכול עדיין לספר עדיין. על עצמך קצת לפני שאני שואל על מה עשית לפני המחאה, אולי ככה שידעו מי אתה, מה אתה, איפה אתה גר, מה אתה עוסק? אני בן 57, אה, עד לפני שבועיים עבדתי כמלגזן במפעל מתכת אה, הרבה שנים. אה, יש לי ילד בן תשע. שאני בהורות משותפת עם האימא שלו, אנחנו גרים בקיבוץ גת. בחיים לא חלמתי להיות פעיל, פוליטי או חברתי או משהו דומה. זה קרה מעצמו בעקבות, בעקבות כך שאמי חלתה לפני קצת יותר משלוש שנים, ליוויתי אותה במחלה שלה בחודשים האחרונים לחייה. ונחשפתי, טוב, עד אז הייתי, הייתי פעיל, אבל הייתי פעיל בעמותה לויפסנה בישראל. זאת אומרת, כל מה שעניין אותי בחיים זה מדיטציה, הילד שלי, וזהו, זאת אומרת, זה מה שעשיתי. ולאחר שהיא מיכלתה, וליוויתי אותה בבית חולים וראיתי את כל הרפש והגועל וה, וה... פשוט, זוועה. שאנשים חווים כחולים במדינת ישראל, אה, מיד לאחר שהיא נפטרה פשוט לא יכולתי יותר. אז רגע, ויצא... לפני שאתה ממשיך לגבי זה, אני רוצה לומר לכל הצופים ביוטיוב שמצנזר אותנו כל הזמן, אנחנו מלזה מעלים רק כמה דקות, והמשך הרעיון אפשר לצפות באתר שלנו, אז יהיה קישור מתחת ליוטיוב, לסרטון, קישור לרעיון המלא, אז יוטיוב, 321 נקטע.